כותב החזון איש, אמרנו את זה נגיד את זה 100 פעמים, אומר החזון איש, רוב האנשים אין להם ביטחון, הם זמרי ביטחון, הם יודעים לשיר ביטחון, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, כל הזמן ברוך השם, עד מתי? עד מתי? עד ש... כל זמן שהביטחון מאיר להם פנים, אין כמו הקדוש ברוך הוא. מתי, איפה הבעיה? שמשהו לא הולך חלק. משהו לא הולך חלק, פתאום אתה רואה איך הביטחון נסדק. אומר החזון איש משל לאדם, שיש לו סופרמרקט. סופר! ברוך השם, 10 קופות עובדים מ-7 בבוקר עד 12 בלילה. מחזור יומי של 10 מיליון שקל. אז מה זה סופר זה? 10 מיליון שקל. משלוחים, מוסדות, סופר! הבן אדם הכי מאושר בטבל זה בעל הסופר. תמיד עם שמחה הוא משרה ביטחון, כאילו היה שר הביטחון בלי מרגל. הוא היה שר הביטחון, כל אחד שבא אליו אומר, תפתח באחד, איך אומר הסטיקר, פתח באחד ואל תפחד. הוא רושם, משריש ביטחון. לא רק זה, כל אחד שהיה במצוקה כבר בא אליו, הוא כבר היה חצי בבא כזה. יפה מאוד. הבן אדם התארגן לתחילת שנה, גמר להקות את הערבות, הוא קנה כאלה גדולים של 2 מטר, רוביה גדולים, הוא קנה מרוביה ממוצא, נתן מכה, היה לו שם עץ שלם של ערבות, לקח את כל העלים, שם את זה בלימינציה. כל העלים, היה לו 7,000 כאלה, כל אחד שבא אליו עם פרצוף, אומר, מה יש לך? הוא אומר, פרנסה דפוק, קורונה, אין אנשים עכשיו במסעדה, אם אפשר לאכול עם המסכה, רק ככה להכניס, מסעדה לא טובה, דפוק הפרנסה. הוא אומר, תשמע, יש לי פה עלה, עלה, שים אותו בכיס, זה סגולה. אושנה 3 שעות, אושנה זה, אתה שם אותו 3 שעות בכיס. אתה אומר, מזמור לדוד 3 פעמים ביום אחרי כל תפילה, מדליק נר למאיר בעל הנס, חבל לזמן, לא יהיה לך מקום להכניס מסמר במסעדה. תרשום מה אני אומר לך, שבוע. שר הביטחון, ברוך השם, הכל בסדר. בא אחד אומר לו, תשמע, לא הולך לי ש... קח את זה, ברוך השם. אני לא מרגיש טוב, הוא אומר, יש לי למינציה עם מצע של אפיקומן. ברוך השם. יש לו בצד, למינציה, מצא, אתה לא מרגיש טוב, קח את זה, תגיד, יושב בסתר עליון 3 פעמים ביום, תדליק נר, לרמר בעל הנס, הכל נעלם. תשמע, אני אומר לך, אתה אוכל את המצא הזאת, רק תסתכל עליה, זה הכל, תוציא, תסתכל, ברוך השם. כך הוא היה שר ביטחון, אומר החזון איש, שנים זה עבד, עודד את כולם, עד שיום אחד מול הסופר יש מגרש ריק, זה היה חנייה שלו, שמו שלט, בקרוב יפתח פה סניף של רמי לוי, שיווק השקמה. הוא מיד צריך שיקום על המקום, נמחק לו החיוך ברגע אחד ככה, פוגש אותו מישהו, אומר לו, יהודה, מה ככה, מה הדיכאון? מולי לא יכול ללכת אזור התעשייה, פה ממול, פה ממול להרוס את הראשי את הפרנסה. אומר לך, תשמע יהודה, יש לי רעיון, יש לי עלה של ערבה. יש לי עלה של ערבה, כך, תיקח אותו בכיס, תזיק נר, תדליק נר, גם רבי הרמנייס, גם רבי שמעון בר יוחאי, ותגיד 3 פעמים, גם מזמור לדוד, גם יושב תריון, תראה שכל רמי לוי אף באוויר. מה אני אומר לך? הוא אומר החזון איש, מתי הוא מביטחון? אתה יודע מתי הוא ביטחון? כשהוא שמח. הכל זורם, אז הוא ביטחון. איפה מתחילים הבעיות? אתה יודע איפה מתחילים הבעיות? מתי שלא הכל זורם, לא הכל הולך כמו שצריך. אומר לנו דוד המלך בתהילים, הש לך לשם יעבך, והוא יחלקלך. אומר הרב מבריסק על זה, על פי דברי הגאון מווילנה, רבותיי, תדע לך, משל לאדם, אמר הרב מבריסק, הוא רואה שהחמור שהוא סוחב עליו, הוא שוקל 100 קילו, והמסעות 200 קילו, והחמור מתחיל ללכת קצת קשה, אומר, בוא, אני אוריד לו קצת מהמסע. לוקח 50 קילו מסק אחד, 25 קילו מסק אחד, ושים 50 קילו, ושם את זה על הגף שלו. שם את זה על הגב שלו, אומר שיהיה פחות קשה לחמור. שאלה רבי מבריסק, תגיד, אתה נורמלי? הוא סוחב אתה 100 קילו ושתי צדדים, מה עשית? הוצאת מהעסקים, שמת על הגב, בזה הקלת על החמור? הוא אומר, הוא בקו סוחב גם אותך וגם אותו. אמר רבי מבריסק, אני לא מבין. אתה רוצה להקל על הקדוש ברוך הוא, ואז מה? אני אעשה השתדלויות כאלה וכאלה. מזונותיו של אדם קצובים לו מערב ראש שנה עד ערב ראש שנה, מראש שנה עד ראש שנה. מה תעזור לו בזה שתיקח על הגב שלך משהו? קדוש ברוך הוא זן ופרנס מקרניהם עם עבדיתי כנים. מה בדיוק אתה עושה? לא כל כך הבנתי. רבותיי, כתוב בחז"ל, כושל עזב גום כקריאת ים סוף. קשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. רבותיי, לקדוש ברוך הוא לא קשה כלום. כלום לא קשה. קדוש ברוך הוא כל יכול, אין שום דבר שמונע אותו. אומר החיים הקדוש, דבר אחד מונע אותו. אתה יודע מה מונע אותו? מקטרגים מונעים ממנו.
עומד וקטרג ואומר, עלינו עובד עבוד אזורי. הוא לא בסדר, הוא מדבר לו שנורי, הוא לא בסדר. אתה מדבר, יש מקטרגים. מול מקטרגים אני לא יכול לעשות כלום. אתה יודע מה הדבר היחידי שאתה יכול לעשות? מה הדבר היחידי יכול לעשות? להיות ביטחון בקדוש ברוך הוא. בך בטחו אבותינו, אומר הפסוק, בטחו בתפלתמו. שלוש פעמים ביום אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת. מה זאת אומרת? למה באמת? בוטחים בשמך לא באמת? כולם. כולם. עד שאתה מגיע לניסיון. ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת. ושים חלקנו עמהם. הלוואי וגם אנחנו נהיה כאלה. ולעולם לא נבוש. למה? כי בך בטחנו. אם אתה בוטח בקדוש ברוך הוא לא תבוש, לא יהיה לך בושות. למה? הבוטח באחד אין לו מה לפחוד. רבותיי, שבת שירה, קריאה מעוררת את הזמן. ישנם אנשים שתקועים בשידוכים, ישנם אנשים שיש להם פרנסה קושי. רבותיי, זו השבת, הכל יכול להיבקע. ברגע אחד, הרם את מתך ונטה את ידך, תעזור את מידת הביטחון, והקדוש ברוך הוא יקרא לך את הים, גם בשידוכים, גם בפרנסה, וגם בעניין של... העניין של המגפה הזאת שמשתוללת עכשיו. כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך, היא רצון שנזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.